שלום וערב טוב לכולם. אני ממש שמחה ונרגשת להמשיך את שרשרת קפיטליזם קשור במסגרת ניהול משאבי אנוש, מיזם מרתק ומעניין של סיפורי השפעה והשראה של סטורי 555. אני אציג את עצמי, אני חגית רטנר, סמנכ"ל משאבי אנוש בחברה טכנולוגית, יועצת קריירה והכוונה בתעסוקה, מומחית בתחום הגיוס ומציאת עבודה. והערב אני מאוד מתרגשת לראיין פה את קרן בלינסון, בת 50, אימא לתאומים מוכשרים, בני 21, מחזיקה בשתי כובעים משמעותיים, שני תפקידים, סמנכ"לית משאבי אנוש בחברה טכנולוגית מובילה, בשם Entry Point, בעלת קליניקה לטיפול רגשי בשיטת NLP, מאמנת לניהול קריירה בעולם החדש. היום נדבר על חיפוש משמעות בעולם העבודה החדש, לחפש את הלמה, להבין את האיך, למה אנחנו קמים כל בוקר, מה נותן לנו את תחושת המשמעות בחיים, מה הדלק שלנו והדרייב של כל אחד ואחת מאיתנו, מה התשוקות. נדבר על היום, על תחושת המשמעות עבור חיילים, מילואימניקים שחוזרים משדה הקרב, מתמודדים עם אתגרים משמעותיים בתקופת מלחמה. אני באופן אישי גם חווה את זה דרך אתגרי משאבי אנוש, עובדים בארגון, וכשאני מלווה אנשים בצמתים. נכון, חגית, זה נושא שהוא חם מאוד בעולם העבודה. המושג של משמעות הפך לאחד הנושאים היותר מרכזיים, והאמת שהם מאוד מטרידים עובדים ומעסיקים כאחד. הציפייה למשמעות בעבודה הולכת וגוברת, וזה קשור לתחושת שייכות לארגון, סיפוק, השפעה בתפקיד, וכמובן שזה משפיע על המוטיבציה, על הביצועים, על הבריאות הנפשית של העובד, והיום נדבר על כלים איך מחזירים את התשוקות האלו. וואו, קרן, מרתק. איך הגעת לתחום הטיפול? טוב, האמת שככה לפני 17 שנה עזבתי את הבית, התגרשתי עם תאומים בני 3, המהלך הזה היה מאוד מטלטל ודרמטי מבחינתי, הוביל אפילו למשבר אישי, להתפרקות כל עוגני החיים שלי. את יודעת, העוגן הכי חשוב אצלי זה המשפחה, ומהכאוס הזה דווקא נולד לו איזשהו משהו חדש. מצאתי את עצמי ככה במסע אינטנסיבי לחיפוש משמעות. תקופה התאפיינה בבדידות מאוד גדולה, הרבה כאב, ובמהלך השנים, את יודעת, לא הפסקתי ללמוד, נרשמתי לכל קורס אפשרי, לכל הכשרה, ודרכם עברתי תהליכים אישיים, מקצועיים מרתקים, שהשביחו את המיומנויות שלי, הם הפכו אותי מאוד ככה לבן אדם שחשוב לו אנשים, למומחית בטיפול בחרדות, בטראומות, במשברי חיים. היום אני אפילו מלווה אנשים בתהליכי פרידה וגירושים, ובנוסף אני גם משלבת את הניסיון המקצועי שלי בניהול קריירה. אני עוזרת לאנשים למצוא את הפשן שלהם ולבנות את הקריירה שלהם. וואו, קרן, את ממש ריגשת אותי, עשית לי צמרמורת. את ממש מעוררת השראה. אז אני אשאל אותך את השאלה, מה הלמה שלך בחיים? תשתפי אותנו. אז האמת שככה הסיבה שבזכותה אני ככה, למה אני קמה בבוקר, אז אני קמה מתוך תחושה של שליחות עמוקה, רצון להשפיע, להיות כוח חיובי מאוד בחיים של אנשים אחרים. את יודעת, חגית, אני פוגשת במהלך היום עשרות אנשים, באמת, גם בתפקידי כסמנכ"ל משאבי אנוש, יחד עם היותי מטפלת, וזה נותן לי הזדמנות מאוד גדולה להשפיע על אנשים רבים, לשפר את איכות החיים שלהם, לעזור להם, להסיר את המשקולת הכבדה הזאת, מעין תחושת חנק כזה שהם באים איתה אליי, תחושה שהיא חנק בגרון, תחושה לא נעימה בלב, ומה שנותן לי באמת את התחושת משמעות בחיים, זה שאני עובדת בקליניקה עם חיילי מילואים וחיילי סדיר שחזרו משדה הקרב, אני מסייעת להם להתמודד עם כל הטראומות של 7 לאוקטובר, ולהאיר להם מחדש את הדרך. והאמת שגם בעבודה שלי באנטרי פוינט, צוות הגיוס שלי, אני אחראית על כל מערך הגיוס הטכנולוגי, אנחנו מגייסים מועמדים לחברות השונות שהם הלקוחות שלנו. אז למעשה אנחנו עושים חיבור בין מועמדים לחברות, עוזרים לאנשים למצוא עבודה, הדבר הכי בסיסי. ובנוסף גם אני שואפת לטפח את כל ה-200 עובדים שיש לנו בחברה, כדי שיהיה להם מקום עבודה מאפשר ומעצים. אז באמת אני אעצור אותך רגע, קרן, אני רוצה לחבר את מה שאמרת, את הנושא הנורא חשוב הזה לקפיטליזם קשוב. אנחנו יודעים שחלק מקפיטליזם קשוב זה כל הנושא הזה של ייעוד, מחוברות, ערכי ליבה, שמחבר בעצם כל עובד למשמעות שלו בתוך הארגון, מה הוא נותן לארגון, איזה ערך יש לו, וגם הייעוד של הארגון עצמו,
נקרא כמו גאוות יחידה. אני גאה איפה שאני עובד, ואני מרגיש שייכות. עכשיו, התווסף לנו ולמילואימניקים חזית נוספת, שזה ייעוד ומשמעות כלפי המדינה. לשמור על הגבולות, על האזרחים. הזכרת מקודם את העובדה שאת עובדת עם חיילים שחוזרים משדה הקרב, ממילואים בכלל. אני מניחה שיש לך כמה באמת תובנות לגבי התהליך החזרה שלהם, ותפיסת המשמעות החיים שלהם בתקופה הזאת. תשתפי אותנו מהנקודת מבט שלה. אז חגית, אני אשאל אותך, תאמרי לי כמה זמן לוקח לך להתאושש מטיול כיפי, כזה טיול של ארצות הברית או טיול מתאילנד, כמה זמן לוקח לך להתאושש? וואו, עשית לי חשק לטוס עכשיו. את מדברת על חוויה טובה, ולוקח ברור. לי באמת, לפעמים אפילו כמה שבועות להתאושש מדבר כזה. הגיוני. אז תתארי לך מה קורה לעובדים שחוזרים מהמילואים. גם חיילים שהיו בחזית וגם חיילים שהיו בעורף ולא היו אפילו באזורי הלחימה. את החיילים שלנו לא שאלו אם בא להם לנסוע או לבוא. הם פשוט היו בעבודה, בשגרה שלהם, ברצף היומיומי. פתאום כל החיים שלהם בבת אחת התעוררו. הם ממש נעקרו מהחיים. היו אפילו כאלה שהיו אמורים להתחיל עבודות חדשות ולא התחילו, ויתרו על משרת חלומות, והארגונים לפעמים, גם את זה אנחנו כבר שומעים, לא תמיד חיכו ולא יכלו, את יודעת, התפקידים נחוצים, והם התחילו לגייס עובדים אחרים. וואי, איזה מטלטל זה, מה שאת מספרת, זה באמת תקופה מאוד מאתגרת, והם עוברים דברים באמת שקשה להכיל לפעמים. אני יכולה להגיד שאצלי בארגון גם יש חיילים ומילואימניקים, שאנחנו באופן אישי מאוד מאוד מקפידים להישאר איתם בקשר, להשאיר אותם מחוברים, וזה גם חלק מהקפיטליזם קשוב, ומארגון קשוב, ומניהול קשוב, לדעת שגם כשהם רחוקים, לתת להם את התחושה שהם קרובים אלינו בלב, ולהשאיר אותם רלוונטיים, לתת להם את המשמעות שהם חשובים לארגון. אנחנו באמת רואים פוסטים וקוראים שחיילים שחזרו ממילואים מחפשים עבודה, ואפילו קוראים שיש חברות שמחליפות אותם בעובדים אחרים ומפטרים אותם. קרן, אני יודעת שאת מטפלת ב-NLP, אולי ככה תתני לנו כמה מילים על מה זה NLP, קרן? זה NLP, זה Neuro-Linguistic Programming, זה כלי טיפולי שמתמקד בזיהוי ושינוי של דפוסי חשיבה והתנהגות. אז בראשי תיבות, אז ככה, אז נוירו זה בעצם מערכת העצבים, מתייחס לכל מה שהמוח קולט, מאבד ומגיב למידע, לינגוויסטיק מתייחס לשפה, המילים, התבניות הלשוניות שמשמשות לתקשורת עם עצמנו ועם אחרים, ופרוגרמינג זה תכנות. מתייחס לדפוסי התנהגות וטייסים האוטומטיים שלנו. אז מה אמרתי פה במשפט אחד? שבאמצעות השפה ניתן לתכנת מחדש את המוח. זה הסיפור של NLP, פשוט, פשוט, פשוט. ומה עוברים על החיילים בתקופה הזאת? תסבירי לי ככה, לי ולקהל השומעים מהכובע שלך כמטפלת רגשית, מה עובר עליהם היום? אז כן, בצד כל החוויות שהם עברו, את יודעת, מראות, ריחות, קולות, אובדן לאומי ואישי, החיילים נדרשים לחזור לשגרה. אז אמנם הם באמת חוזרים פיזית למקומות העבודה, אבל מנטלית הם בהחלט לא חוזרים. הם צריכים עדיין לאבד את כל החוויות, הם צריכים להשלים את הפערים בבית, הם בכלל לא השלימו את הפער עדיין בינם לבין עצמם. רגע שנייה, אני צריך אוויר, אני צריך לנשום, יש פה שינוי פאזה מאוד מאוד קיצוני, תופעה של דאבל ביינד, ריבוי הקשרים, מסרים סותרים, זו תופעה שאדם נתון בו זמנית לשתי דרישות או מסרים סותרים שלא ניתן לעמוד בשניהם, כך שביצוע של התנהגות אחת באמת מפר את ההתנהגות האחרת. אז זה מאוד מאוד מורכב. תני לי דוגמה למסרים כאלה, למשל. תראי, חיילים שחזרו למשל מצד אחד נדרשים להיות לוחמים חזקים במהלך השירות הצבאי, דפוסי כוננות, חשדנות, הישרדותיות, תגובתיות גבוהה לאיומים, הישרדות בתנאי לחץ. הם חוזרים הביתה, הם פתאום נדרשים לכבות את ההרגלים האלה ודפוסי ההתנהגות ולהיות בנים, אחים, בני זוג, הורים רגישים. זה דבר שיוצר קונפליקט פנימי מאוד מאוד עמוק. יש עוד קונפליקט ככה מאוד נפוץ שמאוד מדובר אפילו בתקשורת. החייל מגיע, יש את דרישות המעסיק לעמוד בלוחות זמנים ולהשקיע פתאום ככה המון המון שעות, ומצד שני בבית מצפים שיחזרו מהם, גם יחזרו הביתה מוקדם לטפל בילדים, ובטח לאור העובדה
שבנות הזוג ויתרו לתקופה זמנית על הקריירה, אז זה דבר שמאוד יוצר מתח נפשי וגורם להחרפה לפעמים של תסמיני פוסט-טראומה ולתופעה של הימנעות וחוסר אונים. מה זה פוסט-טראומה? דיברת על זה, כולם מדברים על זה בעצם, לפעמים אומרים שאנחנו עם בטראומה, מה ההגדרה של פוסט-טראומה? מה זה אומר בעצם? המונח מתאר באמת מצב רגשי שלילי שהוא מתפתח לאחר החשיפה לאירוע טראומטי, במיוחד אירוע שיש בו איום על החיים או על השלמות הגופנית שלנו, והתסמינים מתפתחים אחרי האירוע. אירועים טראומטיים יכולים להיות מלחמה, אונס, אסון טבע, תאונה קשה, עדות אפילו לפציעה של אדם, חשיפה יכולה להיות גם במישרין או על ידי שמיעה של האירוע ממקור ראשון, אתה לא חייב להיות נוכח. ואז המוח שלך ככה בוחר להגיב בשלושת המצבים fight, flight ו-freeze, תגובה של עצבנות וכעס, בריחה, הימנעות משיחה על החוויות, מכל מקום שמזכיר לך את הטראומה באיזושהי צורה, תגובה של קיפאון, מתקשים להגיב לפעול, תקיעות וחוסר ריכוז בביצוע של כל מטלות היום יום שלהם. ואיך כל זה משפיע, קרן, על היום-יום של החיילים כשהם חוזרים למקום העבודה שלהם? כן, אז תראי, במצב של סטרס גבוה חלה ירידה מאוד מאוד דרסטית בפעילויות הקוגניטיביות הגבוהות של המוח, ברמת הסרוטונין שהוא הורמון שאחראי על השמחה ועל המצב רוח, הוא אחראי על תחושת המסוגלות, על הערך העצמי. הירידה בהורמון הזה גורמת לדיכאון, לחוסר יכולת, לירידה בתשוקה ובעניין, ותחושה של פקפוק עצמי מאוד מאוד גדול. ואת יודעת, זה פוגע גם באיכות השינה. קורטיזול, הורמון הסטרס, נשאר גבוה ביום, בלילה. רמות קורטיזול גבוהות גורמות למחשבות טורדניות וקשיי שינה, כולל נדודי שינה, התעוררויות מרובות. ואת יודעת, עצם זה שאדם לא מצליח לישון, זה כשלעצמו מעורר סטרס. עוד שעה אני צריך לקום ועוד לא נרדמתי, זה מוביל לירידה בביצועים. עובדים מגיעים עייפים מאוד למקום העבודה, הם נרדמים בחדרי ישיבות. ואת יודעת, חגית, בדיקה של איכות השינה של עובדים עשויה להצביע לביצועים, כי סטרס ושינה קשורים בקשר ישיר ליכולת התפקוד היומיומית. ואת יודעת, טראומות גורמות לראיית העולם כיותר מסוכן וירידה ביכולת להתמודד עם מצבי לחץ. וואו, וואו. אז מה קורה לכל נושא המשמעות בעולם, שאתה חוזר בעצם מכזה, משדה הקרב, אחרי שהוא רואה מראות כאלה? מה תחושת המשמעות? איך זה משפיע? דווקא, את יודעת, כשהם נמצאים בשדה הקרב, הם חשים תחושת משמעות מאוד חזקה וברורה, יש להם תחושת שליחות, הם מרגישים שהם מגנים על המדינה, על האזרחים, קשרי החברות שלהם הם מאוד מאוד עמוקים, את יודעת, חברים לנשק, זר לא יבין זאת, התגברות על אתגרים, הם מתמודדים עם מצבי קיצון מאוד מאוד גדולים, וזה מחזק את תחושת הערך והיכולת האישית, ואז פתאום הם מגיעים למקום העבודה שלהם, הם חוזרים לחיים האזרחיים הרגילים, חווים אובדן של תחושת שליחות, המשימות האזרחיות נראות פתאום פחות חשובות, הקשרים החברתיים אינם מבוססים על אותה רמת תלות, והם מתקשים למצוא גם עבודה שמעניקה להם תחושת משמעות, והתחושות האלה מובילות אותם לבדידות. אם החיילים גם בפרשת דרכים ומחפשים באמת עבודה, גם שום דבר לא מדליק אותם, ואני יכולה להגיד לך שכל דבר הם פוסלים, כל תפקיד לא נראה להם, ויש להם מה לומר על זה, וזה מובן לגמרי, מובן לגמרי. וואו. וואי, את נותנת לי אור על המון דברים שאני גם חווה. אני באמת שומעת הרבה אנשים שפתאום השגרה לא נראית להם, הם צריכים אתגרים אחרים, ריגושים חדשים. את יודעת, ראינו את זה גם בקורונה, שפתאום אנשים בצמתים ובתקופות משבר, אז גם עכשיו המלחמה זה משהו שגורר תחושות כאלה ומעורר שאלות. חלק הפכו להיות נוודים דיגיטליים. עכשיו, גם החיילים, זה גם מעורר בהם תהיות ומחשבות. זה תואם את מגמות השוק לדעתך? בהחלט, בוודאי, יש לנו 4 מגה טרנדים עולמיים מאוד מאוד מדוברים של טכנולוגיה AI שמשנה את אופי העבודה, זה מעלה חששות לגבי אבטלה טכנולוגית, יש לנו מגה טרנד של גלובליזציה שיוצרת סביבה כלכלית וחברתית גלובלית, אנשים עשויים אפילו להרגיש מנותקים מהקהילה המקומית שלהם, שינויים כלכליים,
הכלכלה המודרנית עוברת לכלכלת ידע, כלכלת שיתוף, כלכלת החלטורות, שוק עבודה שבו רבים עובדים בפרויקטים זמניים ולא במשרות קבועות, חוסר יציבות שמקשה על מציאת המשמעות. ומגה טרנד של החברה, אנחנו יודעים שמדברים הרבה על גמישות, על איזון של בית ועבודה, משמעות, אחריות חברתית. היום מדברים כבר על work-life harmony, work-life balance, work-life integration, זאת אומרת יש ממש שיח שלם על הדבר הזה, והמגמות האלה באמת תואמות את הקושי שלהם למצוא משמעות בשוק העבודה ובחיים האישיים. מהכובע שלך כסמנכ"לית משאבי אנוש, אני סקרנית לשמוע גם איך את מתמודדת עם זה, איך מתמודדים, מה את עושה כשעובד מרגיש מנותק בעצם, מבודד ממקום העבודה, איך את עוזרת לעובדים אצלך להבין את הערך שלהם בארגון, האם יש לך טיפים ליצירת סביבה תומכת ומחברת יותר במקום העבודה, שזה גם מתכנס לעניין של הקפיטליזם קשוב, איך ארגון יכול להיות יותר קשוב לעובדים במצב הזה? באמת יש מספר כלים. אחד הכלים זה באמת ככה בראש ובראשונה להרבות בשיחות אישיות, אפקטיביות, עם הרבה הקשבה. צריך באמת לזכור שיש לנו שתי אוזניים ופה אחד, וצריך להתייחס ככה, להשתמש בהם ביחס הנכון, לבנות רפור ותקשורת אמפתית של מנהלים. וואי, רפור, מה זה המושג הזה? תסבירי. כן, רפור זוכים לי ברמה הלא מודעת. אדם שאני אוהבת, ידע, יש לי ישר קליק איתו. אם אני לא אוהבת אותו, הוא גם יקלוט אותי, וזה באמצעות ניואנסים קטנים. את יודעת, רוב התקשורת שלנו בכלל מתחת למילים. ידוע כי ישנם נוירונים במוח, נוירוני מראה, שתפקידם לזהות את הדומה לנו בכל מי שניצב לפנינו, וגם לחכות אותו בחלק מן המקרים. זה צורך הישרדותי פרופר, כן? שככל שמישהו דומה לי הוא בטוח עבורי, וככל שמישהו שונה ממני הוא מסוכן לי. כמו שבט, את יודעת, אם יש להם את אותם פסים הם מאותו שבט, ואם לא, אז צריך להיזהר, זה מסוכן. אז במוח יש לי מנגנון של שיקוף של התנהגות האחר. אנשים שמסתדרים טוב עם אנשים נוטים לבצע בעצם שלא במודע, התאמה של עצמם אל האחר. זו כימיה. כימיה מתרחשת כאשר שני אנשים חושבים, מתנהגים באופן דומה. אם כן, את יכולה להבין שבכדי ליצור כימיה עם אנשים, כל מה שעלינו לעשות הוא להיראות, לחשוב ולפעול כמותם. אבל מה לעשות, חגית, למרבה הצער, אנחנו ככל הנראה לא נראה בדיוק אותו דבר כמו רוב האנשים. סביר להניח שאנחנו גם לא נחשוב אותו דבר ונהיה חלוקים על כל מיני נושאים. אנחנו בהחלט לא פועלים כמו כולם. אנחנו אנשים ייחודיים. כן, תראי, כמו שאני מבינה ממך, זה משהו שאפשר לרכוש אותו, אם זה בעבודה, אם זה בחיים האישיים. אני יכולה לשמוע הרבה עובדים שאומרים, אני עוזב, אני רוצה לעזוב את מקום העבודה כי אני לא מסתדר עם המנהל. או המנהל יגיד, אני לא מסתדר עם הבוס שלי, ואתה יודע, וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת, אני מבינה שזה משהו שאפשר לייצר ולבנות ולרכוש כלי ניהולי בבית, בעבודה, שיעזור לנו לחבר אותנו לאנשים ולשמור על יחסים טובים. איך עושים את זה? איך בונים רפור? כן, אז כבר ההמלצה, כבר אחרי השידור אפשר לנסות עם בני המשפחות שלכם ובעבודה, עם הבוס או עם מישהו שאתם פחות דווקא מסתדרים, זה האתגר הכי גדול. אז ראשית יש להתכוונן לכך, זו החלטה שאני מקבל שאני רוצה להשיג תקשורת טובה עם אדם מסוים. אני מצהירה בפניי שאני מעוניינת בפני עצמי, וכשיש הצהרה כזאת, כל החושים שלי מחודדים. יצירת קשר עין, כמובן שצריך גם לא להגזים עם זה כי זה תלוי תרבות, צריך להביט בעיניים, צריך לשים לב שלפעמים אם מסתכלים יותר מדי זה יכול לשבור רפור, זה יכול לסמן איזושהי סכנה, אז לשים לב לזה. שימוש בשם הפרטי זה המילה הכי חשובה, זה יוצר קשר אינטימי, רפור מבוסס הרי על מוכרות, השם הפרטי שלי מוכר לי מרגע הלידה. התאמת שפת הגוף, את יודעת, בגדול זה חיקוי שפת הגוף והתנועות של האחר, אבל לא בצורה של קוף אחרי בן אדם, אלא בצורה נעימה יותר. אפשר גם לחקות את התנועות של אדם גם אם זה קרוב, כי המוח יזהה את זה, לשים לב למנח הידיים שלו ולהתאים את מנח הידיים שלך לשלו, איך הרגליים שלו, איך הוא יושב, אם הוא זקוף,
האם הוא יושב ככה מכופף, להתאים את טון הדיבור, את קצב הדיבור, את הנשימות, את עוצמת הדיבור. יש אנשים שמדברים מאוד מאוד לאט, אז גם לדבר לאט בהתאם לקצב ולטון שלהם. לעשות חזרה על משפטים, אם מישהו אומר היה לי כיף, אז לא לומר לו אני מבינה שהיה לך טוב, אלא לומר בדיוק אני מבינה שהיה לך כיף, להשתמש בדיוק באותו משפט אחד לאחד. אז כשמנהל משוחח עם עובד הוא צריך לבסס בראש ובראשונה את הרפור, ואז לרתום אותו להמשך עבודה, כי באמת אנחנו מדברים הרבה עם העובדים שלנו, לא נראה לי שיש מנהל שלא מדבר, אבל השיחות צריכות להיות אפקטיביות. ואת יודעת גם כשמנהל מנהל את השיחה עם העובד, הוא צריך לחבר אותו למשאבים הפנימיים, וזה ככה כלי מספר 2, שבעצם חיילים שחוזרים משדה הקרב כבר לתת להם איזשהו פרויקט לכמה חודשים עם יעדים תחומים בזמן, ואולי אפילו להזכיר להם שהם עשו פרויקטים קודמים וכמה הם הצליחו, וזה באמת יחזיר להם ככה ומחזיר את תחושת המסוגלות ותחושת הנחיצות שלהם. כלי נוסף, יש עובדים שממש רוצים לעבוד תוך כדי המילואים, לוקחים את הלפטופ שלהם, באמת. אז אנו כמעסיקים צריכים לעודד את הנושא הזה כדי להשאיר אותם מחוברים. המסר, אתה רחוק פיזית, אבל אתה קרוב אלינו. ואני יכולה לשתף שהשנה הזאת בחברת אנטרי פוינט, החברה בה אני עובדת, עשינו תהליך מאוד מאוד יצירתי ומקורי של כל הנושא של הערכות עובדים. הבנו שלא רק העובדים שהיו בשדה הקרב חווים את הקושי, אלא כל מעגל מסביב. השנה הזאת הקללנו את התהליך הערכת עובדים. לקחנו מין מעגל כזה שמחולק ל8 כישורים קריטיים. כל כישור קריטי, כל מנהל רשם את הכישורים הקריטיים לתפקיד, ונתנו לעובדים לדרג מ-0 עד 10, כמה הם חושבים שהם מצליחים באמת להביא את עצמם לידי ביטוי באותו קישור קריטי. המנהל גם דירג את המעגל, ואז נפגשו המנהל והעובד לשיחת קפה, לבדוק, לעשות השוואה בין המעגל שהעובד מילא לבין המעגל שהעובד מילא, וזו הייתה שיחה פתוחה עם המון רפור והצבת יעדים לחצי שנה הקרובה, ובאמת למעשה במקום להפוך את התהליך הזה לכבד ומעיב וליום הורים למבוגרים, הפכנו את זה לחוויה כיפית. אז זה טיפ מאוד גדול שאני יכולה ממני אליכם. וואו, מקסים, איזה טיפ. תקשיב, אני חייבת לעצור רגע ולעשות איזה סיכום קצר של העצות זהב שאת נתת פה, איך לעזור לייצר משמעות ומחוברות של עובדים או חיילים שחוזרים לעבודה ובכלל. אז אמרת בעצם ליצור הקשבה, שיחות אישיות, להתעניין בכנות, באמת, להשתמש ברפור, מושג מקסים, כימיה בין אישית לחיבור בין אנשים, לייצר את הקשר עין, להשתמש בשמו הפרטי, כולם אוהבים לשמוע את השם שלהם, זה יוצר את הקשב, התאמת שפת גוף ליצירת קרבה בעצם, אמרת גם חיבור למשאבים הפנימיים, לתת להם אחריות, להרגיש את השייכות הזאת, ועידוד מחוברות. עובדים במילואים צריכים לחזור להיות מחוברים גם לארגון, להשאיר אותם מחוברים, לא שיהיו בנתק, לתת תחושה של משמעות גם כשהם לא נמצאים, לא לשכוח אותם, הם עושים תפקיד מאוד משמעותי, לתת להם תחושה שהם חשובים בכל הזירות, פשוט לחשוב עליהם, לתת להם תחושה שהם באמת קרובים גם כשהם רחוקים פיזית. עכשיו קרן, מהכובע שלך כמטפלת רגשית, איך את עוזרת לאנשים, לחיילים בקליניקה שלך? אז בראש ובראשונה אנחנו, מכיוון שאני מטפלת NLP, אני עובדת עם פרוטוקולי טראומות, אני מתמחה בזה, אנחנו בעצם בקליניקה מנתקים בין האירועים לבין הרגשות הקשים, ואז המונחים חשים הקלה מאוד משמעותית. אני מנקה איתם גם רגשות קשים כמו אשמה, אשמת השורד, פחד, כעס, איך, תוך כמה זמן הם מרגישים את הקלה האמת שזה כמו מטה קסמים, פרוטוקולי ה-NLP עובדים מהר מאוד, תוך מספר מצומצם של מפגשים, זה הרעיון של השיטה הזאת, שזה שיטה לטווח קצר. ואני גם עובדת איתם על שינוי דפוסי חשיבה, שליליים, החזרה של תחושת חיבור, יש המון מונחים שחווים תחושת ניתוק אדירה, כחלק מהמנגנון הגנה שתת המודע שלהם ייצר להם, במקום לסבול הוא פשוט לא מרגיש טוב. אממה, זה עובד לשני צדדים, הם גם לא חווים הנאות, הם לא חווים שום דבר. אז ביחד אני עובדת איתם על חיזוק הכוחות הפנימיים, המשאבים, וזה כולל גם
זיהוי של רגעי הצלחה, תחושת חוזק, עוגנים, הטמעה של עוגנים חיוביים. ואחרי שאני מרגישה שככה ניקיתי איתם את הקרקע, אני ממשיכה להצבת מטרות לטווח קצר, מטרות ריאליות, ברורות, עם תוכנית פעולה. אני עובדת איתם על מונח שנקרא איקיגאי, שזה באמת מונח יפני, שמתאר את המשמעות והייעוד בחיים. אנחנו עושים איזשהו שיח על מעגלים, על מעגל של מה אתה אוהב לעשות, ממה אתה נהנה, ואפשר לעשות את זה אגב גם במקומות העבודה, לעודד את העובד להיזכר ברגעים בהם הוא חש מאושר ומסופק, זה לא רק בקליניקה, במה אתה טוב, איזה כישורים אתה מצטיין בהם, אפשר להשתמש גם במודל שאלון החוזקות של גלופ, מה העולם צריך, דברים שאני עושה שעוזרים לאחרים או תורמים לחברה, זיהוי הצרכים החברתיים בחברות, אפשר לעודד את העובד לחשוב על תחומים בהם הוא יכול לתרום לצוות, לארגון, לצוות אחר, למצוא דרכים לשלב את התרומה שלו, ומעגל נוסף של מה אני מקבל עליו תגמול, דברים שאני יכול לקבל עליהם איזשהו תגמול ושיכולים להפוך להיות מקור פרנסה פוטנציאלי, ובאמת לעזור לעובד למצוא דרכים לקבל את זה, והאמת שהנקודה שבה כל ארבעת המעגלים חופפים ומתממשיקים, זה המקום שבו מתקיימים יחדיו כל המרכיבים שאנחנו צריכים בשביל לייצר את התשוקה הזאת, אהבה, כישרון, צורך, תגמול, זה המקום שבו אדם מוצא את המשמעות והייעוד האמיתי שלו בחיים. וואו, תקשיבי, עוד מושג מדהים שלמדנו היום, איקיגאי, איזה מושג מקסים. אז שאלה לסיום, תגלי לנו אולי מה האיקיגאי שלך? אז נראה לי שכבר אפשר להבין את זה, שהאיקיגאי שלי זה לשלב בין עסקים ורגש, כי לא תמיד השילובים האלה הם כל כך ברורים מאליו, אז לעשות שילוב בין עסקים ורגש זה מסביר מאוד את העיסוק שלי, ושני כובעים כל כך משמעותיים בחייהם של אנשים, ובמיוחד בחיים שלי. חגית, אני רוצה להגיד לך תודה, תודה שהזמנת אותי. וואי, תודה שהיית פה, אני חייבת לציין שהיה לי עונג גדול לראיין אותך. למדתי פה ממך המון דברים חדשים היום, ולארח אותך במסגרת שרשרת קפיטליזם קשור. אני חגית רטנר, ותודה לכולם שהקשבתם לנו, ונתראה במפגש הבא. תודה רבה.